אותי להיות דתי, אל תכניס לי מילים, לא מושך אותי להיות דתי, נתנאל, אני לא מושך אותי להיות דתי. עכשיו, בתקופה הזאת, לא מושך אותי להיות דתי. להפך, מושך אותי ביום שישי לדעת איזה מסיבה יש ולצאת אליה. אל תשכח לשמוח גם בחלקי. ואם תראה שזה לא מתאים לך, אבל עוד פעם. אם לא מתאים לי, אז לא מתאים. אז איפה נכנס כל הקטע של מסורת? איפה נכנס כל הקטע הזה? מסורת יכולה להיכנס לי תחת בקטע שאם הבנתי, באמת, אם הבנתי שאני לא רוצה להיות דתי, אני לא אהיה דתי, זה כבר המסורת לא יכולה לשנות את זה. אבל עכשיו שאני יודע שאני רוצה, המסורת מאוד קשורה אליי. גם אם זה לא נראה, אני מאוד חשוב לי. למה למשל אתה מחלל שבת? כאילו למה אתה עושה משהו... כי לא מתאים לי עכשיו לשמור שבת. שבת, אני חושב שאפשר להגיד על בן אדם אם הוא דתי או לא. כי שבת זה משהו מרכזי, זה משהו חשוב בחיים. למה לא כשרות? גם כשרות. גם כשרות וגם שבת. כן. אז אם אני אשמור כשרות אבל אחלל שבת אני לא דתי. מבחינתי לא. ומי אתה? מה זה מי אתה? מבחינת בן אדם שמבין מה אתה מבין? אתה בן אדם, אתה אמרת, אתה לא מבין לראות שבת. זה נראה לך הגיוני לא לשמור שבת ולקרוא לעצמך דתי? למה? מה? בן אדם שרואה טלוויזיה בשבת, בן אדם שזה... אז אתה היית לא דתי לתקופה מסוימת? אפשר להגיד שכן. לא כל מה שאני עושה עכשיו בחיים האלה שאני נהנה מזה זה משהו טוב. ללכת עכשיו ולשבת בפאב, בסמטה שם עד 3 בלילה, לקום מחר בבוקר ב1, זה לא טוב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אוקיי. זה רק יצר שכל הזמן נאבק בך והוא מנצח לפעמים. אני מקווה שהוא לא ינצח לנצח, משום שאם אתה תיתן לו כל הזמן לגבור עליך, לא יהיה לך שקט לעולם. לעולם לא יהיה לך שקט. אבל אני מרגיש כאילו זה מין נטל כזה, כאילו זה אני וזה לא אני, כאילו אני רוצה את זה, אבל אין לי כוח לזה עכשיו. ובאמת, אין לי כוח לזה. כל העניין של הסיגריות, של יציאות, של בילויים, של לקום מאוחר, של בעיות בלימודים, כל זה. זה אני גם מושפע מהחברה, וגם כאילו, לא יודע, מצד אחד זה לא טוב לי, אני לא שלם עם עצמי. מצד שני, אני מרגיש באיזה מקום מסוים, עם סיפור כזה, כאילו... בסדר, אני עובר את זה, ואני עובר עוד שלב, ואני עובר עוד שלב, ואני רואה שאני לא נופל. אמנם אני לא עולה יותר מדי, אבל אני גם לא נופל, אז יש לי תחושה של... טוב, למרות שאני יודע שאני לא אמשיך ככה, אבל... אני לא יודע, אני לא יודע אם אני רוצה באמת לחיות את החיים חילוניים. אני חושב שבאיזשהו שלב בעתיד, אתם בהחלט, אתה וכל החבר'ה שלך, לפי דעתי, תגיעו באיזשהו שלב למסקנה, שחייב להיות אופק. אם אין אופק, אם אין כיוון, אתה חי כמו עלה ברוח, כמו עלה נידף ברוח. אתה פעם תנוע לצד הזה ופעם לצד הזה, וזה מצב שהוא בלתי אפשרי. תגיד אורגינל, אני אומר לך חופש גדול שאתה קם כל יום בשעה 8 לתפילה, עושה מה שבא לך במשך היום, הולך אחרי זה לתפילת מנחה באמצע היום, זה בדיוק נתקע לך, זה בשעה או 1 או 5, ואז יש לך ערבית ב8, ואז בסדר, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, אבל בידיעה שאתה צריך לקום עוד פעם ב8 יום למחרת. זה אומר שכאילו אתה מוגבל, אתה כבר לא יכול לעשות מה שאתה רוצה, אתה צריך ללכת לישון לפחות ב1. זה כל או חופש גדול שאתה קם, אתה שבא לך, אתה עושה מה שבא לך, אתה יוצא לאן שבא לך, אתה עושה עם כל מי שבא לך, אתה לא מוגבל, אתה חופשי. לא הייתי רוצה שאתה תהיה דתי בצורה שמרגישה לך שקרית. כאילו לחיות בשקר, לא הייתי רוצה שתחיה בשקר. חייתי בשקר. שזה יתפוצץ.
תראה בשקר 2 שלמות, מה? לא הספיק לי. מה? למה אתה מתכוון? 2, אפילו 3, ז', ח', ט', י', שלא ידעתם מה אני עושה, ואני הייתי חי כפולים. זה הספיק לי, אני לא אחזור לזה. ואני זוכר שיחה שאמרתי לך, ואמרתי לך, תראה, אתה נמצא עכשיו באיזושהי נקודה. ואני חושב שאמרתי לך את השיחה הזאת הרבה פעמים. אתה עכשיו יכול ללכת קצת ימינה או קצת שמאלה. והצעד הקטן שאתה עושה אותו, או צד ימינה או צד שמאלה, ככל שיעבור זמן, אתה תמצא את עצמך מאוד רחוק מאותו מקום, שלפחות אני הייתי רוצה שתגיע אליו. אם אתה שואל אותי היום, אם הייתי במעמד שלך, הייתי בוחר לי כיוון. כי די קשה לחיות במסגרת שהיא בעצם חוצה אותך לשניים. מצד אחד, אתה רוצה לשמור על הדת, על המסורת. מצד שני, אתה אומר, אני רוצה גם כן בעצם, אני רוצה לנהל חיים די פתוחים, חיים די ליברליים. אדם שיש לו החלטה, יהיה לו הרבה יותר קל בחיים מאשר לחיות במצב של קונפליקט. I see you whining and grinding up on that pole. I know you see me looking at you. לא שומע את השיר. משום כולם כשהם שומעים את השיר הזה חושבים עליי, זה השיר שלי. זה ממש לא שיר משהו. מה, זה שיר טוב. נתן, I wanna fuck you. זה לא בתור שיר. לא רשמה, נראה שם. הלו, מעיין? לא, זה נבל... אתה עושה לך טעות. ואל תתקשר היום בפלאפון אחר, הלו, זה מעיין? ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהינו אשר קידשנו אשר ציוונו להתעטף בטלית קודש. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. מלאך יומנו לא יעלו את הסודות בכל אשר בעוד ימים נעשה לנהג ולפנינו כי בעוד ישפוט את הארץ. עודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו ואמרו שני על ישראל וקוסים ולטוב. תורה אשר שמות של לפני בני ישראל על פי ממוני ויד משה. בעיניי, אתה לא מתאים לך להיות דתי, בעיניי, לא בגלל שאתה באמת, כמו שאתה אמרת, אתה בעצמך אמרת, אתה כן מאמין, לא מאמין, כן ככה, לא ככה, כי אתה יודע מה, כי להיות דתי זה עול. הנה, תשמע, הדבר הכי קל זה לקום בערב, ללכת לבלות, לחזור מאוחר, לעובד מולת זה, לראות סרט, לישון מאוחר, להתקשר לאמא שתכין אוכל, לעזוב את הכלים וללכת, ועוד פעם ככה, אז זה קל, אתה לא עושה שום מאמץ בשום דבר, אז זה קל. לא הייתי משנה שום דבר במובט לאחור. כאילו כלום, והיה לי הרבה דברים יותר גרועים דווקא העניין של השבת וזה, כאילו דברים שכבר... שום דבר לא הייתי משנה בעבר שלי. כלום, כי זה מה שעשה אותי עכשיו. ואם עכשיו אני יודע להגיד שאז הייתי מגעיל, אז כנראה שהתקדמתי כמה צעדים קדימה. אתה חי בסרט, זה מה שאני בא להסביר לך. אני רוצה לשמור תפילין היום, כדי שיהיה לי יותר קל מחר? לא. למה שיהיה לי קל? למי מישהו ממש קשה זה לא טוב? לא. נו. זה טוב שקשה? כן. מה טוב סוג בזה? של טוב, כן.
כשאתה עושה דברים שקשה לך לעשות אותם, לא, שקשה אתה מצליח זה יותר טוב מאשר כאן. אני אתן לך לרוץ מטר, מה תעשה שרצת את המטר הזה? מה זה עזר לך בחיים? אבל אני אומר לך שיהיה לי קשה ואני לא אצליח. זה לא שיהיה לי קשה ואני אצליח. זה יפה, כי אתה אומר שאתה ילד, אז לפי מה ששומעים זה שאתה ילד מעפן, זה לא ילד מעפן. שאתה ילד יעני שאם קשה לך אז אתה לא תצליח להתמודד עם זה ילד שכל אחד כאילו זה קורה לו. לא, אז מה, אז רגע, אז בגלל שזה קורה לכל אחד אז זה צריך לקרות לך. זה הגיוני שזה יקרה גם לי. הגיוני. תשמע, אתה יודע מה, אתה רואה את עצמך עוד כמה זמן. כי אתה אין לך מספיק כוח לעשות את זה, בקיצור. כי אתה אין לך מספיק רצון. אם היה לך מספיק רצון לקום מחר בבוקר, היית קם מחר בבוקר. אם, כמו שאתן לך דוגמה הכי פשוטה, אם יש לך טיול שנתי, אתה תראה שאתה תקום בבוקר. אבל יש לי אפשרות לא לקום מחר בבוקר. אבל יש לי אפשרות לא לקום. למה? איזה אפשרות יש לך? לישון! בן אדם שיש לו סדר יום, שיש לו אורח חיים מסוים, הוא מגיע לגיל 30, הוא בן אדם מסודר. אני עכשיו, תן לי מעכשיו לקפוץ לגיל, תן לי להגיע עד לגיל 30 במצב הזה, בוא'נה, החיים שלי היו מסריחים. הדבר שהכי כואב זה שאתה רואה שמשהו יקרה, וכמובן שאתה רואה משהו שלילי שיקרה, והוא קורה. אתה לא מצליח למנוע. זה הרגשת כישלון. לא, את חושבת שנכשלת בי? אני... ילד מזדקן, ילד... תשמע אחי, אני יודע עכשיו שאני לא דתי ב100%. אז בגדול שנה הבאה בסוף אני הולך למכינה. ומקווה שיש שם בסדר, אחרי זה צבא בעזרת השם. מה אני מצפה מעצמי? לא יודע. מקווה שיהיה לי חיים מאושרים. מקווה שאני אדע להסתפק במה שיש לי. בינתיים אני לא מסתפק. תמיד אני רוצה עוד ועוד. מקווה שזה ישתנה עם הזמן. זהו, בגדול חוץ מזה שיהיה טוב, רק שיהיה טוב. שיהיה לי טוב, שיהיה לכל הסובבים טוב. מה צריך יותר מזה? עזוב עכשיו אמונה וכל זה, העיקר שיהיה שמח. יהיה שמח. יהיה שמח, אחי. אתה כבר השנה אמור להתחתן, ילד מזדקן, ילד מתקלקל, לומד את הפרינציפ רק אחרי שהוא נופל. אז קמת והלכת לתל אביב בבוקר, ראית אנשים שעולים כל כך ביוקר. מה המחיר של ילד מלומד שלא רוצה לחיות ומרגיש כמו אף אחד? ילד מזדקן, ילד דיפלומט, מדבר